על כוח ריפוי המסוגל להתקשר לעולמות גבוהים ולשאוב משם ידע וכוח. כתבות רבות נכתבו אודותיו בעיתונות המקומית והעולמית. כמו כן השתתף בתוכניות טלוויזיה רבות ובטיפולי טלפתיה דרך המסך הקטן. מחלות רבות, פנימיות, אורתופדיות, תופעות גופניות ופסיכולוגיות טופלו על ידו בהצלחה מלאה. אנשים רבים חייבים את תודתם לוולריו בורגוש שלא חסך מאמץ מעצמו וסייע במקרים רבים שבהם לא עזרו הטיפולים הקונבנציונליים. הצלחתו נמדדת בלמעלה מ-80%, מכיוון שאין בעולם דבר שהוא 100%. לפניכם כמה דוגמאות של אנשים שחוו על גופם את כוחותיו של ולריו בורגוש. מזה 3 שנים סבלתי מכאב בעמוד שדרה צווארי. ניסיתי אצל מספר רופאים וטיפולים ולא עזר לי דבר. קראתי על ולריו בורגוש בעיתון הרים, ואז חשבתי שאין לי מה להפסיד, אולי לנסות. לאחר טיפול 1 או 2 הייתה לי הקלה עצומה. אחרי הטיפול השלישי כבר הרגשתי לגמרי טוב. כרגע אני מרגישה טוב. אני בכלל לא רוצה לזכור את הפעם הראשונה שהגעתי לולריו בורגוש. הרגשתי נורא. הגעתי אליו בעקבות כאבי ראש חזקים וסחרחורות. באתי עם אמא שלי, פשוט לא יכולתי ללכת לבד ברחוב. ואחרי הטיפול הראשון המצב השתפר. וכל פעם שקיבלתי טיפול נוסף, היה שיפור נוסף. והשארתי אצלו תמונה, ולפעמים שיש לי כאבים פה ושם, הוא מרגיש את זה ועושה לי טיפול מרחוק. או שאני מרגישה לא טוב, אני מתקשרת אליו ועושה לי טיפול בטלפון, ואני מאוד מרוצה. בן שלי סבל משיעול כמעט בלתי פוסק, 9 חודשים בשנה. פעם זה היה ברונכית, פעם הצטוננות, פעם סתם שיעול אלרגי. שום דבר לא עזר. פנינו לרפואה קונבנציונלית, הוא עבר סדרה של טיפולי אנטיביוטיקה. שיעול חזר. בשלב מסוים רופא משפחה אמר לנו אל תבואו יותר, רק אם יהיה לו חום, אבל ככה עם שיעול אל תבואו יותר, זה צריך לעבור בבוא הזמן. בלית ברירה פנינו לרפואה לא קונבנציונלית, הגענו לוולריו, ומאז אנחנו בטיפול אצלו, שיעול נפסק. למעשה זה לקח כמה טיפולים בלבד, ואנחנו מאושרים, גם יגאל מאושר, נכון? קרתה לי תאונה קשה, ובעקבות זה התעקם לי הגב. פניתי לרופא והוא הציע לי לעשות או ניתוח או לשים גבס. ניסיתי עוד מספר טיפולים, פיזיותרפיה, שיטת אלכסנדר, ושום דבר לא עזר. נודע לי על מדיום בשם ולריו בראשון, פניתי אליו, ולאחר 3 טיפולים הוא הציע לי לעשות צילומים, ובצילומים הובחן שבאמת אין להכיר כמעט בסקוליוזיס. שלום, שמי ולריו בורגוש, אני מדיום. אני משתמש בכוח על-טבעי לריפוי מחלות, כאבים. זוהי לפי דעתי הדרך הכי הומנית לעזור לאנשים אחרי שהם נואשו מהרפואה הקונבנציונלית. אני לא משתמש בכדורים, בזריקות. הקשר שלי איתכם הוא טלפתי. אני החלטתי ללכת בדרך זו אחרי כמה תוכניות מוצלחות בטלוויזיה והשפעה עצומה שהייתה לי דרך המסך לעזור לאנשים. החלטתי להפיק קלטת זו כשכל מטופל יכול לבחור לעצמו את הזמן ואת השעה, את היום, בכדי להיעזר בקלטת במחלה, בכאבים ובתופעות למיניהם. אני עכשיו אדריך את הצופים בבית, ואתם תעקבו אחריי. אני מתחיל את הסיאנס. אין צורך להבין מה שאני עושה כאן. אין גם צורך להתכונן במיוחד. תהיו כפי שאתם ותרגישו מה שאתם רוצים. אני מגיע לכל אחד ואחד
אני גם לא דורש מכם להאמין. אני אבקש רק לשבת כמה שיותר בנוח. אף אחד לא נרדם אצלי, כי לא זוהי המטרה. חולים במחלות כלי דם, אבקש לקבל את הסיאנס בשכיבה. תהיו כפי שאתם ותרגישו מה שאתם רוצים. יש כאלה שחושבים שהם צריכים להרגיש משהו. אין לי שום רצון לגרום לכך. תהיו כפי שאתם ותרגישו מה שאתם רוצים. כל מיגרנה